הירח, איך עמוד? כתבה ריקי זקן. זו שעה קטנה של לילה, והגיע זמן לישון. נעצום נא את העיניים, נסגור את החלון. רק הירח יחייך לו בחוץ, לירח אין פרצוף חמוץ. הירח נח מנוח, הירח חמוד. זו שעה קטנה של לילה, והגיע זמן כוכב. הגיע הזמן במיטה לשכב, קצת על הבטן, קצת על הגב. הזמן לחלום עכשיו. רק הירח יחייך לו בחוץ, לירח אין חצוף חמוץ. הירח נח מנוח, הירח חמוד.